שלום, היום ניפגש עם אחת מהפרחות המצויות והטיפשות ביותר בישראל, כדי לדעת מהי רמת ה-IQ. שלום, נוי. שלום. מה שלומך? הכל טוב. מי זה איתך? סטייס. את לא מכירה אותה? לא. את לא מכירה את סטייס? לא. אוקיי. אוקיי, היום אנחנו נשאל אותך כמה שאלות כדי לדעת מהי רמת ה-IQ שלך. שאלו? 1. מי היה ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל? מה? מי היה ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל? איינשטיין. אוקיי. אני וסטייס נורא אוהבים אותו. 2. מי הוא הנשיא בארצות הברית היום, כיום? ביל גייטס, אני בחרתי אותו. אוקיי. השלם את המשפט. על ראש הגנב בוער העץ. עץ זה חומר דלוק, לא? לא, אוקיי. 4. השלם את המשפט. איזה הוא העשיר השמח בה? במסיבה בתל אביב, אני וסטייס נורא נהנים שם. אוקיי. שאלה מתמטית. 1 ועוד 1 שווה? סוף עונה בזרה. הכי וואו. אוקיי. שאלה מספר 6 ואחרונה. באיזה חג אוכלים מצות? בחנוכה. אני וסטייס אוהבים לאכול מצות, נכון? סטייס? אוקיי, תודה רבה נוי. רמת ה-IQ אכן נמוכה. תודה רבה שצפיתם.